אהלן, שלום חברים, בוקר טוב. טוב, הגיע הזמן לדבר על תפקיד עוד יותר כללי של הפטריה בעולם. מה אנחנו יודעים על פטריה? הפטריה, באופן כללי, כל הפטריות שבעולם, לא איזה שהיא פטריה ספציפית, יש הרבה סוגי פטריה, למשל שמרים. יש שמרים שהם אחראים על תסיסת לחם, יש שמרים שהם אחראים על תסיסת יין, וזה לא אותו סוג, אבל הם נמצאים באוויר, זה חלקיקים קטנים שהם ממלאים את כל ה... לא רק שמרים, כן? יש כל מיני פטריות שהם... שהאוויר הוא בעצם מלא בפטריות. אותו דבר מים, באוקיינוס יש עוד יותר פטריות מאשר ב... מאשר ביבשה. כמוכן גם אדמה, האדמה היא מלאה בפטריות. באדמה יש מלא פטריות, מיצליוס ומיליארדי סוגי של פטריות יש, והמדע לא מכירה את כולם. מה מסתבר? שיש איזה סוג של חי שהוא ממלא את כל העולם. עכשיו, חושבים קצת מעבר לקופסה, מה עוד ממלא כל העולם שכבודו מלא עולם? בורא עולם. עכשיו, בורא עולם אין לו לא צורה, לא דמות ולא כלום. עכשיו תחשבו, נגיד אתם בורא העולם, אתה, את, ואתם רוצים לברוא משהו חוצה מכם. אז זה צריך להיות משהו שדמה בקצלמנו, בדמותנו, קצלמנו. קצלמנו, בדמותנו. בקיצור, זה משהו שצריך, משהו שצריך להיות דמה לכם. וצריך לכלול שני הפכים גם. עכשיו, מה הייתם עושים? אם אתם ככה, תתארו לעצמכם שאתם אלוהים, שאתם, לא אלוהים, שאתם השם, יודקי ובקי, לפני אלוהים. אלוהים זה לשון רבים. שאתם אחדות פשוט. שאתם משהו אחיד, יחיד ומיוחד, שאין כמוכם בעולם שום דבר. רק אתם. ואתם בעצם לא קיימים, כי אין לכם לא שם ולא צורה ולא דמות. מה הייתם עושים? הייתם חשבים על איזושהי צורה. והצורה הזאת צריכה למלא את כל העולם. העולם הנברא. יש פה הרבה הרבה מה להגיד בנושא הזה. ונעבור ל... אולי אני לא הולך לפי סדר, כי זה המחשבות שלי ואני כבר לא יכולתי לשתוק כי זה מפוצץ אותי. אז פטריה, חוץ מעבר לכל דבר אחר שהיא עשה, שאמרנו, זה למשל מה שכתוב בספר המידות של רבי נחמן, תיקון הגוף קודם תיקון הנפש, כן? אז היא מתקנת את הגוף ואחר כך את הנפש. אחרי שהיא תקנה את הגוף, היא מתחילה לתקן את הנפש גם. כמו למשל גם תורה. לא גם תורה, התורה היא קדמה לעולם גם. וגם מה עוד קדם לעולם? שכינה. מה זה שכינה? כן, אתם יודעים מה זה שכינה? מי שלמד תורה יודע, מי שלא יודע, אני קשה לי להסביר. זה מציאות של השם שנפרדה ממנו, וכתוב בזוהר שהיא בגלות מלפני בריאת העולם. כמוכן גם תורה. זאת אומרת שהעולם הזה הוא לא נברא מאפס, הוא נברא ממשהו שהיה לפניו. הייתה תורה, היו עוד כמה דברים, השם של משיח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה הכנות. הוא גם, מה עשה הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם, כתוב בספרים, ברא והחריב עולמות. זאת אומרת, העולם שלנו הוא לא ראשון, היו הכנות, היו הכנות, ולא הצליחו, החריב אותם. גם העולם שלנו בקושי שרד בנס, כי התכוון כמה פעמים להחריב אותו, ממבול ו... וגם רמז למשה, אולי נעשה עם חדש, היו לו כמה הזדמנויות. להתחרט בפריאת העולם. כן. וזה לא פעם ראשונה. נראה לי 314 ניסיונות היו לו. או 310, לא זכר בדיוק, אבל היו לו כמה מאות ניסיונות לברוא את העולם. והוא הכריב אותו.
אותם עולמות. אבל נשאר לו ניסיון, ונשאר לו, כן, נשארו לו כלים, ובינתיים הוא כתב תורה. כל זה לפני בריאת העולם. אחר כך שהוא מצא את השיטה איך למלא את העולם בלי להתגלות באמת, אז הוא כביכול חילק את עצמו. חלק אחד נקרא שכינה. זה מה שממלא את כל העולם, אבל גם לא נמצא בעולם. זאת אומרת, זה סוג של מצלמת וידאו. לא, זה השגחה פרטית. שכינה היא כן נמצאת פה. זה מצלמות כאלו קטנות, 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 שהן מעבירות מידע למחשב הגדול. קיצור, זה משהו שנמצא ולא נמצא, השכינה. וכתוב שהיא נבריתה לפני בריאת העולם, ונפרי בריאת העולם היא נמצאת בגלות. זאת אומרת, היא נמצאת בניתוק. היא גם נקראת קלה, קלתו של הקדוש ברוך הוא. ויש לה כמה אמנציות, כמה השתלשלות של ירידה שלה מאור מופשט עד למשהו שהוא מוחשי. עכשיו, אמרנו שגם זה וגם זה, שניהם בהגדרה, ממלאים את העולם. גם שכינה, שכינתו של השם, וגם הפטריה. עכשיו, פטריה יש לה הרבה הרבה תכונות יפות, מעניינות, שהם מזכירים שמות קדושים. למשל, גימטריה של פטריה עם שני יהודים, כמו בבריאת העולם כתוב ויצר עם שני יהודים, לא לחינם שני יהודים, גם בפטריה, גם בבריאת העולם, היו שני יהודים, שזה א' וו' באמצע. אז הפטריה בגימטריה, פטריה עם שני יהודים, פטריה, גימטריה 314. תעשו חשבון, מי שיודע גימטריות, מי שלא גוגל, 314 זה גימטריה של שם, של שם שין דלת יוד, שזה שם שעל ידי השם הזה מתנהל העולם. זה אמנציה, ההשתלשלות נמוכה של שם יוד כוווקי, השם שין דלת יוד, זה בשם הזה הקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם אבינו. מאיפה בא אברהם אבינו? מאור כסדים. אור כסדים זה אזור שגרו שם ארים העתיקים, שהם הביאו דווקא פטריה. הפטריה כבר שלנו, כן? הם הכירו לעולם, הם הראשונים שאפשר להסתכל אחורה, אולי היו לפניהם מן הסתם, אבל אלו, היה להם תרבות של פטריה, והם היו מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא דרך הפטריה. אחר כך שהם נודדו דרומה מצפון רוסיה, מהרי אורל, ממרכז רוסיה, שם בין אירופה לאסיה, זה נקרא הרי אורל, חיר בית אורל. אז משם הם נודדו, ארים העתיקים, והם הביאו פטריה. עד עכשיו נשארה שם התרבות של צריכת הפטריה, ואברהם בא דווקא מהרקע הזאת. למרות שלא כתוב בתורה, אף פעם פטריה לא כתוב, אבל יש הרבה רמזים שדווקא הפטריה היא הקשר בינינו לקדוש ברוך הוא. למה? פה אולי נגיע לחלק המעשי יותר. למה אני רוצה להגיד מה? שזה מצווה לאכול פטריות, מצווה לאכול מיקרודוזינג של המנית המוסקריה. למה זה מצווה? איפה זה כתוב? כתוב בכל דרכיך דאהו, בכל דרכיך דאהו, בזה, על זה נכתבו ספרים על גבי ספרים, ונשפך ים של דיו. דרך אגב, דיו בהתחלה עשו גם מפטריות. אז כן, הכתיבה היא אופשרה רק על ידי עיבוד פטריות שגדלו על העצים, כתוב בגמרא. העיגולים קטנים שגדלים על הענפים, שזה סוג של פטריה פרזית כזאת, ממנה פעם בהתחלה עשו דיו. בדיו נכתבה התורה, קודם כל, כן, זה ספר הראשוני, בסיסי, אחר כך כל הספרים. אז בכל דרכיך דאהו, איך אתה יכול לדעת אם אתה אין לך דעה, אם אין לך דת? כן, דת קנית מה חסרת. וכולנו כבר יודעים, דיברנו על זה, שהפטריה היא קודם כל היא מתקנת את הגוף, בגוף בריא. לשכל יותר קל להבין דברים, כי בן אדם שהוא סובל
הוא קשה לו לקלוט דברים. כשהוא חולה ולא מתוקן וכולו סתום, אז סתום גם לאנרגיות, סתום גם למחשבות, סתום גם לקשב בין גוף לנשמה. אז לכן כתוב בספר המידות, אני לא יודע מאיפה הוא נלקח, זה ספר שכתב רבי נחמן גיל 6, שהיה ילד, הוא לא כתב אותו, זה מאמרים שהוא ליקט מספרים הקדושים ככה בשביל זיכרון. ספר פשוט מדהים, כל מיני מאמרים קצרים שהם, אם אתה מבין את כל זה וקורא וזכר, אז יש לך מסגרת מסוימת. אז כתוב תיקון הנף, תיקון הגוף, קודם תיקון הנפש. זאת אומרת, קודם, ну, יש הרבה פירושים, כמו לכל דבר. אז על ידי אכילת פטריה, אמנית המוסקריה, אנחנו מקבלים שכל. כל מי שהתנסה הוא כבר יודע. מקבלים שכל וגם נפתח הפה. מתחילים לדבר. ואז אתה יכול להתקרב לקיום מצווה בכל דרכיך דיו, על ידי מה? יש גם פסוק שאומר טעמו וראו, טעמו וראו כי טוב השם. אתה לא רק שראה אותו בכל דרכיך, אתה גם מבין שהוא טוב. למה אתה מבין שהוא טוב? כי אתה בכל דרכיך זה שני דרכים, זה למעלה ולמטה, זאת אומרת בעלייה ובירידה, בימין ובשמאל, באישה ובגבר, אתה בשחור ובלבן, ביום ובלילה, בכל דבר שיש לו שני הפכים, ושני הפכים יש בכל דבר, בכל הדרכים אתה דאו, אתה יודע, ידיעה זה לשון חיבור. כמו וידע אדם את החווה, לשון חיבור. לדעת בעברית, בלשון הקודש, זה להתחבר. אז בכל דרכיך תתחבר לקדוש ברוך הוא, גם בטוב לך, גם ברע לך. ואהבת לרעך, לרע שלך, כמוך, אומר רבי נחמן, כן? זאת אומרת, הפטריה נותנת את הדעת הזאת להתחבר לקדוש ברוך הוא בכל מצבים מתוך הגוף, כי כתוב, זה השם קיווינו לו. זה השם קיווינו לו, אנחנו, כן? זאת אומרת, המניטה היא מאפשרת לנו על ידי אכילת, על ידי מצוות אכילת מיקרודוזים גמניטה, שזה בעצם תאמו וראו כטוב השם, על ידי תאימה של משהו, אתה רואה שהשם, אלוהים, הקדוש ברוך הוא שברא עולם ברא עולם, אבינו שבשמיים, הוא טוב. ואנחנו כל הזמן יודעים את זה? לא. אנחנו, מה, העולם סבל, העולם צריך תרופות, למה? לא, ברור שצריך תרופות, אבל למה סובלים? למה רע לנו? כי אנחנו בדרכים שרע לנו, בירידה רוחנית, נגיד, לא מזהים את השם שם. למרות שכתוב, אם ישק שמיים שם אתה ויגיע שאול עינך. אם ישק שמיים שם אתה, רחוק, שם זה רחוק, ואם יגיע שאול למטה, זה שאול תחתיות, זה בגיהנום. עינך, הנה אתה פה, קרוב. למה? כי הגוף שלנו בכל מקרה יותר קרוב לנו משכל, עדיין, כי אין לנו חיבור. ואנחנו בשביל זה צריכים בית המקדש. אז אני מגיע לעוד נקודה חשובה. בשביל מה נברא עולם? בשביל מה בכלל אנחנו? אנחנו מחפשים כל מיני חילופים לתכלית האמיתי ומתרסקים בזה. אנשים, כן, כל אחד שיש לו יחטה ומזירתי וארמון, הוא סבל בדיוק כמו אחד שאין לו את כל זה. אין משהו, כן, תפתחו ספרי שלמה, קהלת, משלי, אין קהלת במיוחד, אין סיפוק בעולם הזה אם אין אתה מחובר לתכלית. עכשיו, מהו התכלית? אנחנו נבראנו, כן, אנחנו כבר מבינים שזה לא במקרה נבראנו, ומבינים שיש לנו תכלית, תפקיד בעולם. כי ללא תכלית, להיות תפקיד התכליתי הזה, אנחנו סתם רצים כמו עכבר בגלגולת. ואם יש לנו קו ישר,
אז יש לנו תכלית ויש לנו דרך. אז בשביל לא להיות עכבר, צריך להתחבר לתכלית. והתכלית של כל העולם, צריך להסתכל בשורש, כן? בשביל להבין את הדבר, צריך להסתכל בשורש שלו. מה השורש של העולם? אמרנו, הוא נברא על ידי בורא עולם, כן? יש בורא לעולם. ולמה בורא עולם ברא את העולם? מה חסר לו? אז כתוב בספרים שלנו, התאווה, לשון תאווה, התאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. שימו לב על כל מילה. התאווה לו קדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים וברא את העולם. להיות לו דירה בתחתונים, זאת אומרת בעולם התחתון, בעולמות התחתונים, הוא בעצמו מהווה דירה לעצמו. זה גם מתחבר לרעיון הזה שהשכינה הזאת, המציאות של השם הלא נראית, בלתי נראית, היא השם בעצמו, רק בהסתרה. הוא בעצם אין כלום שום חוץ ממנו, כן? אז הוא ברא קודם כל את השכינה, את הראי שלו, שהוא מסתכל כמו שאנחנו מסתכלים בעיניים של בן אדם שאנחנו אוהבים אותו והוא אוהב אותנו, אוהבי, ובעיני אוהבינו אנחנו רואים את עצמנו, כי אחרת אנחנו לא נראה את עצמנו. רק מי שאוהב אותנו יכול לתת לנו תיאור מה אנחנו באמת, כי אנחנו אוהבים את עצמנו גם, אוהבים אותו, ואז זה כזה דו-שיח. אז בעצם כל שיר השירים בעיניים האלו של פטריה, וכל התורה וכל השיר השירים, הוא מדבר רק על פטריה. אחר כך אנשים הפסיקו, כי הפטריה היא לא גדלת בכל מקום, כמו למשל בארץ ישראל, היא נמצאת בגלות מארץ ישראל, היא לא נמצאת בארץ ישראל. אז וגם העולם התרסק, הכל התרסק. פעם הייתה יבשה אחת, התחלקה לשבע יבשות, שזה בעצם מתחבר לעוד רעיון של אחד ושבע, שזה אז. אז זה מחשבה קדומה לכל הקדומים, ככה כתוב בספרים הקדושים. אני יכול למצוא לכם מקור מי שרצה. אז אחד ושבע הזה הוא גם פטריה, אבל נדבר על זה בהזדמנות אחרת. אז קודם היה אז, ישיר משה, לא, קודם היה אז, בלי, עוד לא היה משה. ואחרי זה הוא התגשם, כי אז זה א' ז', ז' זה א' המתוקן, בא' יש ו' ככה באלכסון. שאני לא, כן, יש מצווה להגיד דבר בשם אמרו, זה אמר מישהו בשם אברהם זגדון, שהוא גם ראשי תיבות אז, הוא אמר דבר יפה, שא' הוא עבב בתוך א' בלחסון, למה? כי העולם הזה הוא הולך ככה, ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, ויש יהודים, אחד למעלה, אחד למטה, זה א', וזין הוא מהווה סוף של א', שא' הוא גם זה אמצע דרך בעצם. א' הוא נולד מיוד, עיגול, אחר כך נהיו שני עיגולים, כמו הפטריה בדיוק. הפטריה גם, התחלה שלה זה כמו ביצה כזאת עגולה, אחר כך היא מתחלקת לעוד ביצה אחד, ואחר כך ביניהם גודל הרגל, שזה כמו משקולת כזאת, כן? למעלה עיגול, מקל, ולמטה עיגול, כן? אז יש את הראש למטה ויש את הראש למעלה. זה שני יהודים והוו באמצע. רקיע מבדיל והוא גם מחבר. וו הוא מבדיל ומחבר. וו חיבור, כן? אנחנו וו... זהו, אז זה סיפור, והעולם המתוקן שהוו מתרממת ישירות, אור ישר מלמטה למעלה, ושני יהודים עולים ומתחברים בראש של הוו, מהעולם עד העולם, כן? למטה העולם ולמעלה העולם. אז מהעולם הזה שאנחנו מחברים את העולמות, אז אנחנו מקבלים עוד זין, או ששני יהודים מחוברים למעלה. אז גם הפטריה היא נבראה
על הסקיצה הזאת. כל העולם נברא על הסקיצה של א' ז', כי זה 1 ו-7, ואנחנו יודעים שכל דבר אחיד, הוא מתחלק ל-7. 7 ימי שבוע, 7 מיתרי צליל, 7 צבעים בקשת. דרך אגב, קשת זה ברית. זאת אומרת, כל העולם הוא בנוי על, על כמו, כמו למשל מחשבים עובדים על, סקי, על מערכת, חיים לזה אני לא בקי, 1 ו-0, כן? יש 1 ויש 0, שזה 0 זה אינסוף, שלום, 0 זה אינסוף, ו-1 זה כבר התחלה של דואליות, זה משהו שנפרד מ-1, מ-0, 0 זה הכי יחיד שיש, אין לו התחלה ואין לו סוף. אז זה שאין לו התחלה ואין לו סוף, אוקיי, אז זה 0. אז, ובפטריה גם יש 1 ויש 0, יש את העיגול שהוא גדל לרוחב, כן, שטחי, את הכובע. למה יש לנו כיפה? להזכיר לנו על הפטריה. למה אנחנו מתכפפים? להזכיר לנו שמחפשים פטריות למטה, כן, לא למעלה. פעם אולי היו למעלה, אבל אי אפשר למצוא אותה למעלה. עכשיו צריך להתכפף בשביל למצוא פטריות. אנחנו מתכפפים בתפילה, להזכיר לנו על פטריות. כן? כי אמר, אם תחשוב רגיל שאלוהים הוא למעלה, רק. שלום שלום. לסגור את הדלת? טוב, על זו הדרך. אז זו הדרך, אני גם מקיים תפקיד של מציל. רגע. בקיצור, אני אמשיך לדבר בהמשך. בינתיים אני רוצה להגיד שזה מצווה לאכול פטריה כדי לקיים מצווה בכל דרכי חדאהו. לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו שזה כל העולם על ידי אכילה טעמו וראו כי טוב השם. השם אתכם.